ערב טוב צוות, ערב טוב חברים, ערב טוב כל מי שרואה את הסרטון. היום פתאום עלה לי לראש לעשות את הבדיקה, מה שנקרא, ההתמוססות של כל התוספים שיש לנו, כל הקטליזטורים. וככה, קניתי דלק בנפרד שאתם רואים פה. כרגע אני פותח אותו, ממלא. בצד שמאל אתם רואים MPG קראמפס ובצד ימין זה MPG קאפ. אז אני מוזג את הדלק. אוקיי, 1 ו2. יופי. לוקח קודם כל MPG קאפ. אוקיי, זה פשוט עם המדבקה מאחורה, אז קצת קשה להוציא את הקפסולה עצמה. אני הוצאתי אותו. כן, ופשוט משליך אותו ככה. אחר כך נרשום תאריך ושעה, ולמחרת נבדוק את התוצאות. עכשיו אני לוקח MPG קראמפס, אפשר כבר לסובב אותו כדי שיהיה ברור, ושופך. אוקיי? ככה. ניקח, נעשה אפקט של תדלוק, שזה אומר לפני תדלוק אני תמיד צריך לשים את החומר ואחר כך לתדלק. זה לא פרסומת של גרבר, אז אל תיקחו את זה בחשבון, את הגרבר, אוקיי? אני עושה קצת מערבב אותו, שם, וגם את ה-MPG קאפס קצת מערבב אותו ונשים. עכשיו מה שאני רוצה לרשום תאריך ושעה. טוב, אני רושם מאחורה. עכשיו אני מסתכל לשעון. עדיף להביא את הטלפון השני פשוט. ככה. השעה. אתם רואים? 30 למאי. אז נרשום 30 ל-5. רואים נכון? יופי. אז נעשה סרטון הבא. היום כבר מאוחר, אז מחר על הבוקר נראה באיזה מצב יהיו המבחנות. תודה רבה בינתיים ולהתראות.